ראש ממשלת ישראל הייתי משנה את כל העולם הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה לו הייתי ראש הממשלה הבא לו הייתי ראש ממשלת ישראל הייתי קם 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 כל בוקר ושואל איך להפוך את היום הזה יפה יותר הייתי מבטל גזרות, מוזיל מחיר דירות מתעקש על תוספות, שכר למורים ולמורות הייתי מקצר תורים, מקל על ההורים מעניק מענקים של שכר לימוד לצעירים הייתי מרקח לוטה שירות ביטוח לאומי חשמל חינם מיולי אוגוסט על בסיס יומי חניה ללא תשלום בחניון תת ימי בוויזה לאמריקה לאזרחי ארצי הייתי מצמצם משכנתאות ארנונה במע"מ שכר דירה מיסים ואגה טלוויזיה גם שולח חיילים משוחררים להרי נופש פה בחול בדי בהול כל יום ראשון חופש לו הייתי ראש ממשלת ישראל הייתי משנה את כל העולם הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה לו הייתי ראש הממשלה הבא מטפח דו קיום מביא את הסכסוך הזה לנקודת סיום הייתי עבד של חירות פותח בשירות נוסע בכל יום שישי לחומוס בפירות הייתי בא לרוחני קשוב וסבלני מחתים אותו על השמדת נשק גרעיני מקדם חוקי חובה בנושאי שכנות טובה ומזמין את כולם לירקון לפסטיבל תקווה של לו הייתי ראש ממשלת ישראל הייתי משנה את כל העולם הייתי מפרק הכל ומתחיל מההתחלה לו הייתי ראש הממשלה הבא לו הייתי ראש ממשלת ישראל הייתי קם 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 כל בוקר ושואל איך להפוך את היום הזה יפה יותר הייתי משנה שמות למבצעים ומלחמות מחליף את האזעקות בפזמונים ונעימות הייתי מקיים שיחות מגשר על מחלוקות קודם כל בבני עמי לפני כל השכנות הייתי והייתי אך הפעם לא הייתי ותהיתי אם תהיתי שעדיין לא ניסיתי אני לא ראש ממשלה אך גם לי מחויבות והיא לבחור את המנהיג שיקח את האחריות הייתי משתגע לו הייתי ראש ממשלת ישראל הייתי משנה את כל העולם הייתי מפרק הכל ומתאים מההתחלה הייתי ראש הממשלה